קוראים לי נתנאל ויינשטיין, ירושלמי, אני נשוי, יש לי 3 ילדים. אני סטודנט לרפואה באוניברסיטה העברית בירושלים, אני נכנס עכשיו לשנה הרביעית שלי. כלים שקרן קמח נתנה לי ונותנת לי, עוזרים לי ויעזרו לי להיות רופא יותר טוב. כשאני נמצא במחלקות ואני יודע שיש לי גב כלכלי ואני יכול להתמקד עכשיו ברפואה. כשיש סטודנט חרדי לרפואה שנמצא באוניברסיטה ומצליח וחוזר לקהילה ואנשים רואים את ההצלחה שלו, זה יכול למשוך עוד אנשים מתוך הקהילה לתחום הזה וזה משהו שהוא חסר קצת בקהילה החרדית. אין מספיק רופאים חרדים מתוך הקהילה. אני יכול לומר שאני נמצא איפה שאני נמצא היום בזכות קרן קמח. עשיתי את המסלול הזה בעזרתם ובתמיכתם.